יופי לחיות ולשמוח. היה אחד שקראו לו יוסף, הוא היה רק בן 8 בגנום השורף. ציפורני השנאה לא יכלו לתופסו, אהבת כל אדם יקדה בליבו. כל קרוביו התייסרו, נרצחו מסביבו, אך מראות האימה לא טימאו את ליבו. אחרי איסורים כשעלה לארצו, לא חיפש מנוחה לנפשו, כי הבין שהצער והסבל בעולם הכל בא משנאת חינם. הוא ראה בכל אדם נשמה טהורה, נקודה של אור שתמיד מאירה. מחבק ומקרב כל אדם לבורא, רואה רק את מה שטוב ויפה. קצת קשה להבין איזה כוח עצום טמון היה בו, לא ליפול רק לקום. מחלץ החיות מזרועות ישמעאל, אחים מכוחות חשוכי אל. כשפגש יהודי משאול תחתיות, לא נתן לשקר אותו להטעות. נשקו על ראשו ואמר בדמעות, אתה בן מלך עשוי מאבנים טובות. איזה נשמה מתוקה אתה, השם שמח בך, אוהב אותך. איך מוצא אדם שסבל נוראות, כוחות לאהוב ולתת כמויות. סבא שוורץ, רבי יוסף שוורץ, שמו בפי כל אדם נערץ. לרחם, לוותר, צמח יהודי נוסף רב ברכה, רבי יהודה זאב שמו נקרא. צדיק נסתר שכמותו לא נראה, ייסורי עולם לקח על עצמו להמתיק מכולם בסבל שלו. גם אני גם אתה חי בזכותו, שמחתו בליבו דימתו הלחיו. בימים שלא היה לו מה לאכול, נתן ליהודי אחר את הכל. נעליו הטובות נתן ליחף, פת לחמו לאדם שכמעט התעלף. תפילותיו ימים ולילות התפלל, שלא יגרם צער לשום ישראל. גאולה ברחמים שלא ידח שום נידח, לא לבזות יהודיות צרח. לא לצעוק על אדם, לא להעליב שום בריאה, כל כולו רצוף אהבה. מעולם לא פגעו בשום בן אנוש, רק מיהר את פצעי העולם לחבוש. על כיסא גלגלים ועיניים דומות, מבטל בשמיים גזרות נוראות. מילדות כבר האמרות שמימים, תיקן נשמות לרבבות אלפים. מאביו הקדוש רבי יחיאל צבי, קיבל את האמונה שלמה באופן טבעי. ואל ארץ הקודש עלה בסערה, ומיד התחבר אל אותה חבורה. עם רבי יוסף אולטו חובה על הסולם, עם הסנדלר הקדוש והצייר הקטן, עם רבי אהרון מבלז ושאר קדושים. אוי, צדיקים עצומים. לרחם, לוותר.